מכירה את זה שאת לא יודעת מה הכי מתאים לך מבין כל האפשרויות? או שאולי את שואלת את עצמך, למה אני לא יכולה להגשים כמה כישורים שלי במקום אחד? ואת אומרת לעצמך שאת חייבת להמציא את התקן. אז זהו, שלא. כי יש לנו את המקום שלך. אז מה בעצם עושה בת שירות במדרשה לידע המקדש? מטרת המדרשה לידע המקדש היא להפיץ בכל הכוח את תודעת המקדש באמצעות דרכים שונות ומגוונות. הדרכות, הרצאות, הפעלות והצגות. בת השירות יוצרת הכל מאלף ועד תף. החל מהבאת רעיון לפרויקט, כתיבתו, עריכתו והגשמתו, ועד להעברתו בפני הקהל הרצוי. בנות השירות שלנו הם למעשה חוד החנית של המדרשה. הם הכוח המרכזי שלנו שמפיץ את תורת המקדש, את הידע המקדש, את החוויה לבית המקדש, ומעל הכל את התשוקה לכל עם ישראל. וכך כל עם ישראל ירצה את בית המקדש. אז אם לא יבנות שירות, אז אף אחד לא ירצה בית המקדש. הכל תלוי בכם. אז מה היתרון במקוון רחב של דרכי הפצה? שיש אפשרות להציג, להעביר סדנה, להרצות ואפילו לנגן. אין, ישר אפילו. את יכולה להתברג בתחום המתאים לך. אבל זה הכל? לא, בכלל לא. יש גם את המאחורי הקלעים. אם את אוהבת לכתוב, את יכולה לכתוב הצגות. ואם יש לך את זה בלערוך, אז תכי סרטים ומצגות. ובקיצור, ממשיכות להפיץ מקדש בכל דרך שאפשר.